מרגישה כאילו אני מדברת לקיר. חדווה, מה יש לכם? גנובת עם הפנים ללוח, תביא אלינו. איתי ורועי, לכו למנהלת. חדווה, כפרה עלייך, תגידי לך תבוא לקראתנו. תעשה לי חצי דרך, מה קרה? רועי, לך תעשה סיבוב, תתרענן. מה אתה עושה? חדווה, זה לא עושה כלום. איתי, אני מרגישה שאתה לא איתי. חדווה, איך אני אהיה איתך? את נשואה עם שני ילדים. גם בת כמה אתה? תלך לך את הטיסים, נכון? לא, גם את מתפוררת כזאת, את מבינה אותי? כי את מפליצה בת. לא, אני עצמתי לך. איתי ורועי, בואו תסבירו לי למה הגעתם רק עכשיו לשיעור. המורה מצא זה פסוט, הוא עזר לי להגיע לשיעור כי נפלתי בהפסקה. מתי זה קרה? סדר ביטחון יא סתום כולתום. יצאתי לולו בלולו, חכה. פתאום מטאור בתוך הראש של רועי, באיזה $6,000 קמת לסעה, והוא נופלה ככה עם הסד המעליץ למטאור, התחיל לצאת ממנו... פתאום יצאו ממנו נינסות לבנות כאלה, שהיו מחופשות לאלטוס, ובמקום מנה היה להם טוס, ופה טוס ופה לא טוס. ספר על הפופיק. ופופיק, היה להם פה פופיק שעשה להם בכלל מהגב. כן, ובלי פתמות. מה עשו? מגביל, לא ראיתי דבר כזה, וגבה אחת כמו סלע חמורה. כן, ובכלל הלכו על הברכיים, והיה להם זנב שעשה להם מהמסך. תפסיק ללעוס כמו פרה. אמרה פרה. בוא תספר לכל הכיתה מה מצחיק. אוקיי, פעם מישהו היה לו בננה באוזן, באו אליו אמרו לו, יש לך בננה באוזן, הוא אמר, אני לא שומע, יש לי בננה באוזן. אני 1 ואתם 40. נכון, אז תרגיעי את הדיבור שלך כי את בעמדת נחיתות. תעשו מסיבת פרידה כי אני מפרידה ביניכם. חבר'ה, היום בצבע מסיבה אצלי. תמשיך קשקש על השולחן, אתה תנקה את כל השולחנות. את שם קשקשת פה על הלוח, אני אומר לך לנקות את כל הלוחים שלה בספר? אם אני מגיעה בזמן גם אתם יכולים. בסדר לך יש רישיון, אני בעל סקטים. הצלצול הוא בשבילי. אחי, זה דוד יואל.